בסוף יוצא. הלאה. סליחה. יש מוצר, כמו שאמרתי. אני רוצה לשאול שאלה. כן. מה קורה עם זמן? זה דבר קריטי. כדי... לפנות. לא, לא לפנות. כדי שהמוצר יצליח או לא יצליח. אז מה, למשל, יש לך מתחרה. שעושה בדיוק אותו דבר, וזה בינך לבינו, ומי שיצליח זה זה שיעשה הכי הרבה מרקטינג בזמן הכי קצר. בעצם, מה עושים אז? קודם כל, אני לא חושבת שיש הסבלנות. אני לא חושבת שיש הגדלה של זמן בדברים האלה. כי אם אני לא... את מנהלת איזה עסק, יש לך זה מוצר? לי ולבעלי, אנחנו התחלנו באיזה משהו חדש, שזה בעצם רעיון... כיף מלעוס. אבל אורביט הביאו אסטרטגיה שאומרת, זה מוריד את רמת הפיש בפה. זה זכר את דרך אגב, כל תקוח יכול לעשות, זה מוצא אסטרטגיה. אז זה עניין של איך משווקים ואיך מתקשרים, ולכן גם זה יכול להיות שינוי במצב. מה שאני אומרת, אל תלחצי מזה שיש לך מתחרה להפך, זה רק יפריע אותך. הוא מלמד את האחרים. זה יניע אותך. לקנות את זה. הוא מכין את השוק. כן. מה, לא הבאתי את האוקיינוס? התיאוריה של אוקיינוס כחול, אוקיינוס אדום, יש ספר שנקרא אוקיינוס אדום, אני בכלל מנסה לקרוא את הספר. אומרת, מה זה אוקיינוס אדום? אוקיינוס שהוא עקוב מדם, שיש בו כל כך הרבה מתחרים שלכולם יש את אותו מוצר. אז הם מתחרים אחד בשני על אותה נישה, ואז זה עקוב מדם. אוקיינוס כחול זה מישהו שלקח את המוצר מאוקיינוס אדום, עשה בו שינוי קטן במוצר, והוא בעצם מצא קהל יעד חדש שאף אחד לא חשב עליו. ואז הוא פתח את עצמו שוק חדש. יש לי חבר טוב של מחר. מה זה אומר? לפעמים אנחנו כאילו... יש לנו תוכניות בראש, לופים כאלה, אנחנו רואים, אנחנו רק צריכים שההוא יגיד לנו כן. ואז יש תרשים זרימה, כל הדבר הזה מסתדר, ואז הוא אומר לכם לא. פתאום הכל כמו תנועה אחת לא נכונה, המגדל כזה מתבוטט, כי אנחנו בראש חשבנו שהכל תלוי בהוא שצריך להגיד לנו כן. מה שאנחנו לא מבינים, שבן אדם אומר לנו לא, מחכה מישהו אחר שאמור להגיד לנו כן, שהוא הרבה יותר מתאים לנו, הרבה יותר גדול, הרבה יותר טוב. אני כמו העיתון שהתחיל להתפרסם, שאני פתאום גיליתי תחביב חדש ומשהו חדש בחיים שלי, שהוא עושה להתפרסם, אני הייתי בדיכאון מזה. אבל אני לא הבנתי שהוא חכה לי כאן ספר, ששינה לי את כל החיים. ואני, דרך אגב, גם היום, כשאני הולכת ומנסה למכור את הספר לסדרה ודברים אחרים, אומרים לי לא, אני אומרת, אוקיי. לא, יהיה מישהו אחר, יותר טוב.